תוכנית מאורות התחילה כפיילוט לכיתות ה', היא נקראת המסע לארץ גם וגם. התוכנית הופכת להיות מעין שפה נוספת בחיי היום-יום שלנו. יש לתוכנית 4 כשירויות, שכל כשירות בעצם מדברת על איך אני עושה טוב, איך אני גורם לצד השני שיהיה יותר טוב, איך אני מסתכל בעצם על חצי הכוס המלאה. במהלך כל התוכנית בעצם עבדנו על סיפורים מהגמרא, סיפורי תנ"ך, הכנסנו את זה לחיי היום-יום, כן, יש שימוש בשפה, אני שומעת אותם, מדברים בהפסקות עם המושגים, יש כשירות שנקראת להסתכל בעין טובה. אז חבר יכול להגיד לו, אבל למה אתה לא מסתכל בעין טובה על מה שהוא עושה? למה אתה מדבר בצורה כזו? למה אתה פונה אליו כך? תנסה לחשוב אחרת. יש את העין הטובה. הם משתמשים בזה, ואנחנו מסכים ביהדות, אין פה שום היבט דתי. החששות שלי לקראת זה מהר מאוד נעלמו, וזה משהו אחר, זה משהו שלא הכרתי קודם מבתי הספר הקודמים שהייתי בהם, וזה משהו מקסים. זה לחבר אותך למי שאתה. אנחנו יהודים, זה חיבור מאוד יפה.